שלום וברכה לכל הצופים היקרים. אנחנו יודעים שדבר חם בולע, דבר קר לא בולע. דוגמה, אם אני אשים עכשיו גבינה קרה בכלי, כל כלי שיהיה, אני אנקה את הכלי, אני אשים שם בשר, אפילו בשר חם. הכלי לא בלע, כי קר לא נבלע. לכן גם אם שמתי שם בשר חם, הבשר חם הזה לא נאסר. וכן כל דוגמאות כיוצא בהן. אלא מה, צריך לדעת שכתבו הפוסקים, הרמ"א, כף החיים, כל גם הפוסקים הספרדים הביאו, שמנהג כל ישראל שיהיה להם שני מערכות כלים, אחד לבשרי ואחד לחלבי. ולכן, אף על פי שבסכין דוגמה, מותר לחתוך עכשיו גבינה קרה, לנקות, ואחרי זה לחתוך בשר קר. אין שום בעיה בזה. למה זה קר וזה קר, אז אין בעיה. אבל ברוך השם, המנהג שלנו, בכל הבתים תראו, יש לחלב, ויש לבשר, וככה צריך לנהוג, לא לערבב את השתי הדברים ביחד. לפעמים, עוד דוגמה, יש קופסה מיועדת לאחסן בדברים חלביים, ואנחנו רוצים לאחסן בדברים בשריים. המנהג הוא להחמיר בדבר הזה, לא לעשות גם לבשרי וגם לחלבי. אישה שולחת את הילד שלה לתלמוד תורה, והיא רוצה לשים לו יום אחד חלבי בקופסה, יום אחד בשרי, זה לא טוב. נכון שההלכה זה קר וזה לא בולע, אבל המנהג שלנו להפריד. בסרוכית לא ראינו שהמנהג שלנו להפריד. אנחנו רואים שברוב רובם של המקומות שמים צלחות סרוכית, כי אנחנו הספרדים פוסקים שסרוכית לא בולעת ולא פולטת. ולכן אין שום בעיה לקחת סרוכית, לנקות אותה, לאכול בזה בשר, לנקות אחרי זה לאכול חלב. כי סרוכית לא בולעת אף פעם, בשום אופן היא לא בולעת. אז לכן לא היה מנהג להפריד. אבל פלסטיק, מתכת, זה בולע. לכן רבותינו לא רצו שאדם יטעה וכדומה, לכן המנהג שמה להפריד. לכן פלסטיק ששמים קופסת פלסטיק וכדומה, הילד, אז זה אכסן, יש לך פלסטיק, האישה יהיה לה פלסטיק לחלבי, פלסטיק לבשרי, לכן בבית כמובן יהיה כפיות לבשרי, כפיות לחלבי, אז כל הסכום בשרי חלבי, ככה אנחנו מקיימים את מנהג ישראל, שידוע שמנהג ישראל תורה הוא...